לכישרון שמלהטט כאן עם הכדור קוראים זעין עלי סלמן, והסיבה שאנחנו מספרים לכם עליו היא שאף שרק השבוע חגג יום הולדת 5, הוא כבר הוכתם באחד ממועדוני הכדורגל המפוארים בעולם. I'm 4 years old and my favorite team is Arsenal. היום, רגע אחרי יום הולדתו וחודשיים אחרי שזה קרה, בחרה ארסנל לחשוף את השחקן הצעיר ביותר שהחתימה אי פעם, ושלחה אותו ואת אביו לראיון בתוכנית הבוקר של BBC. Favorite move? Dribbling. Yeah. Which foot do you dribble with best? Left foot. סלמן החל את דרכו באקדמיית כדורגל לילדים בבריטניה, ובתוך זמן קצר הבחין המאמן שלו שלילד יש יכולות יוצאות דופן. We put him obviously with his age range with the 4, 5/6 year olds, and already he was just head and shoulders above everyone. He's a lot quicker than them, a lot more willing to go and get the ball. The way he kicks the ball, way he passes the ball, was so much better than everyone else. ועם יכולות כאלה, ודאי בעידן שבו המלחמה על כדורגלנים יוצאת משליטה, צד סלמן את עיני מגלי הכישרונות של ארסנל, ובמועדון הלונדוני החליטו לצרף אותו לשורותיהם. Way he's striking the ball, it just looked too sharp for someone that age. So I called my friend and he just said, look, he's 4. I said, no way, he's not. He can't be in nursery. We need to speak to his parents. And from there, now we're here. With my son, he's very much, nothing phases him. Gets on the pitch. The bigger they are, the more of a challenge is, more drives him, and kind of just, he thrives on that. בחודשים האחרונים משחק הכישרון הצעיר, שמכנה עצמו מסי הקטן, נגד ילדים שגדולים ממנו ב3 ו4 שנים. בגיל הזה מדובר בהבדל עצום. And that feels me bad. Because it's a bit hard. על הדרך מתחזק סלמן חשבון אינסטגרם פעיל שאחריו עוקבים יותר מ-7,000 משתמשים. לא מעט לילד בגיל הזה. בארסנל שמדשדשת בשנים האחרונות ולא מצליחה לזכות בתארים, מקווים שהילד הצעיר יסייע להם בעתיד. אך עם כל הכבוד לסיפור היפה, ייתכן מאוד שהניסיון להפוך ילד בן 5 לכוכב צריך להדליק אצל כולנו נורה אדומה.